נתחיל. אז מה קורה? אני יודע שהרבה ימים לא עשיתי סרטון. אני הייתי עסוק ומיסטר אריאל חפר לי, אפשר להגיד, חפר לי שאנחנו נעשה סרטון, ולא עשיתי הרבה ימים סרטון. אריאל לא יודע למה, אז אני אגיד עכשיו למה. יש לי אטו קצ'ר. אטו קצ'ר זאת אומרת שתופס פוקימונים לבד, עושה כאילו פוקיסטופ, מסובב לבד, לא הולך לבד ולא הורס לבד ג'ימס. ובזמן זה אם אתם במקום כמוני שאין בו כמעט פוקיסטופ וזה, אני מעדיף לכם שיהיה לכם משהו בשם Go Friend, בשביל שאנשים ישלחו לכם גיפטים, ואני עוד מעט אעשה עוד. והיום אנחנו נעשה באטל. אריאל ישיג פוקימונים עם הצ'יטים, אני לא יכול כבר. זה המשתמש השני שלי, סוף סוף ירד לו הבן. זה הפוקימונים המטורפים שלי, הוא לבל 30. אני עוד מעט ירד את הקוד ואריאל יחפור לי. נראה לי שאנחנו נעשה מחר סרטון. אריאל, למה אתה לא רוצה לדבר? אני לא יודע. למה לא? אתה מפחד? לא. שכחת שהייתי כבר ביבי. פשוט אני רוצה ללחוץ לאנשהו ואני לא יכול. סוף סוף הזזתי את החרא. אומייגאד, אני אוכל גם. היום אריאל יפוס פוקימונים בזמן שאני עושה כאילו הרבה באטלס. אריאל יודע למה אני עושה הרבה באטלס. תוסיף אותי לבאטלס. לא, חכה. אי אפשר. אני יכול עכשיו לשחק. למה? נגמר לי הזמן. ביי. טוב, בזמן הזה אנחנו נעשה לבד. יש לי מישהו אפקטיב עליו. עכשיו אפשר לנצח. זה לא יהיה סרטון ארוך, זה עושה באטל אחד כי אני ואריאל עסוקים. 2 דקות לסרטון, אז להתראות.